מתחיל להתכופף, כן? ואז זה יכול גם להישבר. מה הם עשו? פשוט פתרון פשוט וקל. הם שמו, תוריד את התופסנים האלה, את התופסן פה, את התופסן גם בצד השני, עם קפיצים, ככה שזה יהיה, איך אומרים, כשהוא ירצה, נדע מה, יתקפל לככה, אז הקפיץ מחזיר אותו שיהיה ישר, ואז ככה הוא ימשיך ליותר זמן, הוא בינתיים יזדקק יותר, יקבל יותר קרינה, יהפוך לנחושת יותר טובה, והוא לא ישבר, לא יקבל לי בטן. אז זה שימוש במעגל מגנטי. הסרת שיער. סתם. תאמין לי, מסכת שלך, אתה יכול לקדם פסיכומטר. מה שאתה יכול לעבוד לנו פה? לקדם פסיכומטר לפחות 200 יוז. לא להתחבר, אתה שחקים אותו? לא יודע שב-100 זה נגיד 200 אתה. איזה טמפרטורה זה מגיע? 970. 1280. אדום זה 1280 מעלות. והצהוב? זה כאילו ברור. איפה שבוער, זה היה ככה? 1280. תגיד לי, ומה הגודל הזה שאתה מזרים בסליל? כמה אמפרית אתם מזרימים בסליל? אתה יודע? זה בערך 800 אמפר. 800 אמפר? אתה בטוח? כן. איזה שקע כוח זה? עכשיו זה... בדיוק. הסליל... לא, זה לא שקע שלו. לא, רגע. הסליל... אני לא מקדם בחשבון חשמל שלכם, חביבי. לא, חשבון דווקא נמוך מאוד. הם עשו קוסמוס ספיחה. יש להם תחנת השנעה בפנים. חבר'ה, זה בסליל, זה לא 800 אמפר בשקע. זה 800 אמפר פה בסליל. איך אתה יוצר 800? אז רגע. זה מכשיר כמו שאמרת לנו, בשביל הסליל יכול להיות. לא, הנה, אתם יודעים מה, הנה. תעודה, לא בסדר. תעודה? לא, מקבילית. סתם, אני סתם זורק, אין לי מושג בדיוק איך הוא עושה את זה, אבל כנראה זה מהתעודה מקבילית. אז הוא אומר שיש משהו אחר עם מינוס. אמרת 800, אמרתי. עכשיו זה זה... גדול מאוד. אם יש לך 800 אמפר, יש לך גם משהו עם מינוס 800. הנה פה, תסתכל. אלכס. שוב פה לחצנים. אני רוצה הוא רוצה עכשיו לאחר זה... הסליל, מה שראיתם, זה לא סליל מלא, זה צינור, בפנים מים, בשביל קירור. עכשיו זה, הדבר הזה, זה מקרר שלו. מאחורה? של הסליל, רק של הסליל. זה המזגן? מה זה, גז? למה זה מקרר שלו. הדבר הזה, זה מיוחד רק בשביל סליל, שהוא יעבוד. למה אתה צריך לקרר? אתה צריך לחמם צינור. הוא מחמם אותו, הוא בעצמו. הרעיון עצמו נשמע מאוד פשוט, אבל ליישם את זה שזה לא יישרף לך על הפעם הראשונה מאוד מסובך. שמע, אני מאמין שבפיתוח שלו זה לקח להם הרבה זמן. 3 שנים. מה שם החברה? בעיקרון זהו. מה זה הכל הקשורה? זה, אבל זה הצינור. זה תמונה פשוט מאותו צינור. זה הסליל, נכון? זה הסליל? לא, זה צינור קווארץ, איפה שנחושת, הבפנים זה נחושת שם. מה זה? זה הסליל. צינור קווארץ. זה הצינור שבפנים נמצא... זה נראה לי איפה שנמצא הסליל. בוא נעשה יום עליו נמצא הסליל שלו, אבי. עליו זה החתך של הצינור כאילו. זה חתך, כאילו, חתך. זה כבר רואים את הסליל, זה מה שלא מובן. כי הסליל רחוק ממך. הסליל נמצא בעומק. זה מבט פנים. לא יכולת להכניס את המצלמה, אני בפנים? מה, כאילו הוא חלול? מה זה העומק? פילי מה אין נסתר. אבי, בוא נעשה יום טיול לעבודה שלו, נראה ממש ככה בשטח איך זה פועל. דווקא כשאני רוצה להגיד שימוש למעגל מגנטי, אז אני מביא תמיד נעשה ממסר, אלקטרומגנט, פה נתן משהו יפה מאוד. למדנו, השכלנו. טוב, תעשו את ההקלטה, לכו הביתה. למדנו